במדד ערוץ כנסת אנחנו עוברים לבעיה ארוכת השנים של מיעוט נשים בעמדות בחירות במגזר הציבורי בישראל. בפורום ההייטק טוענים כי למרות החוק שמחייב ייצוג הולם של נשים במשרות בחירות, במשרדי ממשלה, בכלל בשירות המדינה, המצב היום נמצא בשפט של 20 שנה, עם 6% בלבד של מנכ"ליות במשרדים ממשלתיים, לעומת 40%, אפילו קצת יותר, 41% בזמן הממשלה הקודמת. אנחנו אומרים שלום לדורית סוקולוב, היא משקיעה, יזמת הייטק והיא חברה בפורום ההייטק למען ישראל. שלום גברתי. שלום, שלום. טוב, זאת ממשלה שהיא מטבעה שמרנית יותר, ויש בה שרים חרדיים בניגוד לממשלה הקודמת, אז אולי זה כמעט הגיוני שיש פחות מנכ"ליות. אז קודם כל, אתה יודע, יש חוק במדינת ישראל, והחוק, חוק שירות המדינה קובע שצריך להיות ייצוג הולם לנשים בתפקידים בשירות המדינה, והחוק הזה לא מקוים. ולא סתם שהוא לא מקוים, אז יש גם נציב שירות המדינה שלא דואג לכך שהשרים ובלי ההחלטות ידאגו שיהיו מספיק נשים בתפקידים האלה, לא מטיל שום סנקציות וגם לא מנהל שום תהליכים כדי לגרום לכך שיהיו יותר נשים. ואת אומרת, בעצם יש פה במידה מסוימת רוח מפקד, ורוח המפקד היא כזו שגם לא אוכפת תקנות וחוק קיים, וגם לא משדרת את זה שהדבר הזה מתבקש בקיץ 2024. נכון, אנחנו ב-2024 הלכנו אחורה הכי שאפשר, היינו במקומות הרבה יותר טובים כבר בעבר, אני רוצה להזכיר שהייתה לנו אפילו ראש ממשלה פה אישה, והיום בעצם אנחנו, כמו שהזכרת את הסטטיסטיקה, אנחנו במקום שבו באמת נשים נדחקות לשוליים, וזה פוגע לא רק בנשים, כמובן שנשים נפגעות מהעניין הזה, אבל זה פוגע בכולם, כי חשוב לזכור שכשנשים נמצאות במוקדי קבלת ההחלטות, אז יש הרבה מחקרים שמראים שיש יותר טיפול הולם בנושאי אי שוויון, בנושאים של בריאות, של רווחה, של חינוך, וגם כשמשתפים נשים בדיונים שהם לקבלת החלטות בנושאים מדיניים, אז גם יש הרבה יותר סיכוי לקבלת הסכמים ארוכי טווח. בערך 35% יותר. עכשיו, דורית סוקולוב, למעשה כולנו נפגעים. פה מתבקשת השאלה, אולי לא צריך חוק, ואולי לא צריך תקנות. לפני עשור, בתחום הבנקאות, היו, את יודעת, מהראש, 3 מנכ"ליות של הבנקים הגדולים בישראל. בבית המשפט העליון היו לנו כבר 3 נשיאות עליון. שם אין חוקים, אבל שם זה בא לידי ביטוי. יכול להיות את יודעת, זאת אות מתה בספר החוקים. לצערי, המספרים שאתה מתאר הם מספרים מלפני כמה וכמה שנים, והיום המצב הוא לא בדיוק ככה. היום גם במשק, בכל המשרות הבכירות האחרות, יש הרבה פחות נשים. אם אתה מסתכל על מנכ"ליות בחברות ציבוריות, אז הייתה ירידה מאוד משמעותית, גם במנכ"ליות וגם ביושבות ראש בחברות ציבוריות. ממספרי 2018 להיום יש ירידה של 50%. ורוח המפקד שורה על כל זה. ולא סתם, הייתה הצעת חוק שעלתה מטעם לא רק האופוזיציה, אלא הצעת חוק לקריאה טרומית שעלתה, ובעצם הורדה מסדר היום בהצבעה שהובלה על ידי השרה לשוויון מגדרי, למעמד האישה, שזה ממש עצוב. בעצם יש היום חוק כן לייצוג הולם בחברות ממשלתיות בדירקטוריונים, ושם ראו שיש עלייה משמעותית בעקבות החוק בכמות אנשים שיושבים בדירקטוריונים של החברות הממשלתיות, שהיום זה מעל 40%. זאת אומרת, חקיקה היא משמעותית ויש לה הרבה אימפקט. צריך אבל לאכוף את החקיקה וצריך לוודא שמי שלא מקיים את החקיקה יש נגדו סנקציות. צריכים להיות מנגנונים ברורים שהיום לא קיימים בשירות המדינה. דורית סוקולוב, הזכרתי בפתיח, את משקיעה, את יזמת בתחום ההייטק. ספרי לנו איך זה נראה בהייטק הישראלי. לא כל כך פשוט היום, אני משקיעה בעיקר בעולמות הביוטק, המשקיעים הזרים כמעט לא נמצאים כאן. לא, איך זה נראה מבחינת נשים מנכ"ליות ומנהלות? מבחינת נשים מנכ"ליות. אז מבחינת נשים מנכ"ליות גם יש הרבה פחות נשים מגברים, גם בקרנות, גם בחברות, גם ביזמות.
דווקא גם בעניין הזה מחקרים מראים שככל שיש יותר נשים זה מביא יותר נשים, וזה מביא להצלחות כלכליות ולעליות גם בפרמטרים כלכליים ובתוצאות עסקיות, בין אם זה ברווח תפעולי ובין אם זה במחירי מניה. אבל יש לנו הרבה דרך, ובסוף רול מודלינג זה אחד הדברים הכי חשוב בשביל להביא יותר נשים לעולמות האלה. יחד עם עוד 3 שותפות הקמתי תוכנית שמנסה לקדם יותר מנכ"ליות בעולמות של הבריאות, של ההלסקר, ואנחנו מנסות לעשות קצת שינוי גם מהתחתית, אבל יש הרבה צורך בעשייה, גם בחקיקה וגם ביוזמות חברתיות. דורית סוקולוב, משקיעה, יזמת הייטק, חברה בפורום ההייטק למען ישראל. תודה רבה על השיחה. תודה רבה לך.